הפנית, אבל עכשיו אנחנו נסתפק בסכנין. קבלת הפנים המבזה שלה זכה השחקן הפועל חדרה מנשה זלקה, מאוהדי בני סכנין, אלה כללו ושרקו בוז לזלקה שחזר למגרשים אחרי חודשים של שירות במילואים. קודם לכן סרבו לכבד את שירת ההמנון, הנה כך זה נראה ונשמע. מנשה זלקה ייכנס, שמע, אני שומע פה את מועדי בני סכנין, מהרגע שמנשה זלקה עמד להיכנס, שריקות בוז וכללות למנשה זלקה. שלום למנשה זלקה, קפטן הפועל חדרה. תודה שאתה איתנו. שלום, ערב טוב, אלה. מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. איך הייתה הרגשה אתמול? בסוף הייתה הרגשה משמחת וכיפית, כי ניצחנו בסוף, אבל מתחילת הערב היה לא כיף בכלל, היה נוראי, אפשר לומר אפילו בשלבים מסוימים. מביזוי ההמנון בתחילת המשחק שהתנגן עם שריקות וכללות וצעקות ועידודים שלהם, בכוונה כדי שלא ישמעו את ההמנון הלאומי שלנו. וזה המשיך עם הכניסה שלי למגרש, שזה בכלל לובה בכללות ובאמירות איומות ונוראות, רק בגלל שמנשה זלקה הוא גם לוחם במילואים. זו הסיבה. כן, תכף נחזור למגרש. אתה בתחילת המלחמה התגייסת למילואים והיית חודשים במילואים, כן? ולא התביישת בזה גם. כן, ממש לא. 115 ימים ביחידה בעורב צנחנים, בגצר 6226 בחטיבה הצפונית. כמוני, כמו כל הלוחמים, המילואימניקים שעזבו את החיים האישיים וקפצו בשבעה באוקטובר כדי להגן על המדינה שלנו, ואין זכות יותר גדולה מזו מלהיות לוחם במדינת ישראל בצבא הגנה. וכשאתה שומע מנשה, קודם כל שפו, כמובן, ואנחנו מאוד מעריכים, אצלנו תשמע רק הערכה, כשאתה שומע את קריאות הבוז ואת הכללות הגסות וכולי, לא מתחשק לך לענות, להגיב, להתייחס, אתה לא מגיב? אין מה להגיב, כי הם לא שווים את היחס הזה. אבל השאלה היותר גדולה פה היה לה, זה איך הגענו למצב שאזרחים בתוך המדינה שלנו שומעים את ההמנון ושרוקים בוז בזמן ההמנון. ואני לא אומר לשיר אותו, אבל ודאי לכבד אותו. ואיך הגענו למצב שהם רואים חייל מילואימניק כאויב שלהם. הרי אנחנו רואים באותה מדינה, והטילים שעפים לכיוון שלנו, גם מצפון מהחיזבאללה וגם מדרום מהחמאס, לא מבחינים בין הערבי ישראלי או יהודי או דרוזי או צ'רקסי. זו השאלה הגדולה, ולזה אין לי תשובה על השאלה הזאת. הפתיע אותך עוצמת השנאה? וזה באמת, וזו שאלה... הפתיע אותך עוצמת השנאה? לא יכול להגיד לך, לא יודע להגיד לך, לא יודע להגיד לך, כי אני בתוך עמי אני חי, אני מכיר ואני יודע, ואני אגיד לך גם, ההודעות הכי חמות והכי מלביבות שקיבלתי זה דווקא מערבים ישראלים. כי אני יודע שגם אפשר אחרת. הם התקשרו וחיבקו ואמרו ולא כולם כאלה. וזלקה, אל תחשוב שכולם כאלה. יש גם אנשים טובים ואנחנו מחבקים אותך ואוהבים אותך. יש גם כאלה שהם קיצוניים ומוסתים ולא אוהבים את המדינה. ולכן אתה היית הכתובת שלהם, כי אתה זה שמייצג את הישראלי שמשרת בצבא. כל הכבוד שאתה אומר בקול רם ועושה את ההבחנה הזאת ומביא גם את הקול האחר, זה סופר חשוב. אתה יודע שהמשטרה החליטה לפתוח בחקירה בעניין הזה. שמעת על זה? כן, שמעתי על זה, אבל זה טוב מאוד. ככה צריך להיות, כי אי אפשר מצד אחד לאכול ונהנות ממנעמי המדינה ומצד שני לירוק על ההמנון בזמן שהוא מתנגן. וצריך לעשות עם זה משהו, וצריך לעשות עם זה גם שזה קטן, ולא שזה מתפרץ ונהיה גדול. 100%. להבחין, לבדל בין הטוב לרע, ולא לחפש את הפוליטיקלי קורקט, ואז מטפלים ברע בצורה טובה, ומעצימים את הטוב. תגיד לי, גינו את זה? גינו גורמים מסביב, או שהתאכזבת? אני אגיד לך משהו. אני, כשזה קרה, בזמן אמת, בסוף המשחק ניגשו אליי אנשים מהמועדון שלנו ואמרו שגם הבעלים של סכנין, גם אבו יונס וגם חלד דוחי,
היושבי ראש של סכנין, הלכו וניסו להרגיע את הקהל ולהשתיק אותם. התכוונתי דווקא מתוך האוכלוסייה היהודית, סליחה. אוקיי, סליחה, תמשיך את דבריך. כן. אז הם באמת הלכו וגינו את הנושא וניסו להשתיק את הקהל, אבל ההודעת דוברות שהוציא היום בני סכנין לאירוע, זה הודעה שעושה צחוק מעצמה, ועל זה התרעמתי, ועל זה קצת כעסתי, כי חשבתי שהם קצת יקחו אחריות וקצת נסו ככה להרגיע, והם עשו בדיוק ההפך. מה הם הוציאו? כן. הם הוציאו את זה שאני התגרעתי, כי רשמתי פוסט משנת 2021, ויש מתיחות ביני לבין הקהל. נו באמת. נו באמת. נו באמת. טוב. נו באמת. אז זה לא רציני, ואם רוצים לפתור את הבעיה... זה שהלכה עם חצאית, ואז זה, אתה יודע, זה לא בסדר. בדיוק, בדיוק. אם הם רוצים לפתור את הבעיה, ולפתור את הבעיה אצלם, מהשורש, קודם כל צריך להכיר בבעיה. ברגע שהם לא מכירים, הם לא מבחינים בבעיה, הם לעולם גם לא יוכלו לפתור אותה. אבל זה... מצד אחד אמרת לי, הודעת אותי שהיו קולות אחרים, מצד שני, בעצם הם פוחדים מהקיצונים, אז הם מוציאים הודעה כזאת. מנשה זלקה, כל הכבוד לך על האזרחות, על השירות במילואים, תלך בגב זקוף, תהיה מי שאתה, ונקווה לימים טובים, ותמשיך להצליח בכדורגל גם. תודה רבה לך. אמן, אמן. תודה רבה וערב טוב. איפה אתה אקסול? תראי, קודם כל, אני חייב קודם כל להגיד לו שפו, שחקן כדורגל שמשלב גם מילואים, זה לא פשוט, יש שמכיר קצת את עולם הספורט. אני לפני כמה זמן הייתי בוועדה של התאחדות לכדורגל, במורמות שהוא בית"ר ירושלים, ושמנו סדרת המלצות. אז קודם כל צריך לבוא ולומר, רוב ערבי ישראל הם אנשים נורמטיביים, לא כולם כאלה, יש גם ריינה בליגה שלנו, והם לא מתפרים, אז בואו לא נטיל את כולם, ונפוך את כולם לאויבי העם. עלילה, מי מטיל את כולם? לא, אני אומר, בשידור בכלל, אני אומר, בואו נשים את כולנו במפה הזאת. אני מבחינתי חושב שיש מצלמות, אנשים כאלה שצעקו, זה נורא פשוט. היום בבוקר היה צריך להרחיק אותם קודם כל מכל המגרשים, מכל המשחקים. קודם כל לתת להם הרחקה, עד סוף העונה עם כדורגל. קוראים לזה רדיוס גם, לא? לא, רדיוס זה לקבוצה. לקבוצה, כן. לשחקנים. לא, גם לקבוצה. לא, אני אומר... אם האוהדים של הקבוצה לא יודעים לכבד את הקבוצה ואת הספורט. כן, אבל הקבוצה תמיד סופגת. אני שם רגע את הקבוצה בצד. יש אנשים, יש דמויות, יש מצלמות. זה לקחת את האנשים באופן אישי, אחד אחד. אדוני, אתה מכאן הרחקה, עד סוף הזמן, נגמר. אתה לא נמצא בכדורגל. קודם כל נתחיל בזה. וכמובן, חקירה משטרתית על כל היבטיה השונים, ושיתנו את הדין. רק נציין שליגת העל משודרת בערוץ הספורט, והם נתנו לנו את החומר. בומבך, יש לך מה להעיר בהקשר הזה? כן, יש פה ביזוי הדגל, ההמנון, הסמל. יש חוק משנת 1949 ששינו והוסיפו גם את ההמנון. מי שמבזה את ההמנון, למעשה בא ועובר עבירה פלילית. עכשיו, כמובן שהתאחדות לכדורגל, כמובן שקבוצה שמשחקת כאן במדינת ישראל, ודאי בתקופת מלחמה, יש לזה ענישה חמורה שצריך לנקוט אותה. חברים, אני כן. אשמח להוסיף משהו בשמחה. זה. ולהגיד שלא ייתכן ששנים, אני אומרת שנים, אנחנו מרשים לקבוצות שונות באוכלוסייה, בין אם הם ערביי ישראל, חרדים, וקבוצות שונות, שבאופן שיטתי מבזות, אני אומרת, אותנו, כעם וכמדינה, בין אם הם לא מכבדים המנון, בין אם לא מכבדים צפירה, בין אם לא מכבדים דגל, ואנחנו מתעלמים מזה. ושנים אנחנו מתעלמים, שנים באמת בצורה מאוד מאוד שיטתית, ואומרים, זה שוליים, זה קיצוני, אנחנו לא רוצים שזה יתפתח למאומות, כן. לא להכליל, ואני חושבת שהגיע העת, בצער, אני אומרת, בהזדמנות אדירה שניתנה לנו, אנחנו בחצי שנה שכולנו מצדיעים לדגל, אנחנו בחצי שנה שכולנו מצדיעים לכל לוחם, ולא יכול להיות, שבמדינת ישראל, בין אם אתה חרדי, לבין אם אתה ערבי-ישראלי, לבין אם את חיה בדרום או בצפון, נרשה יותר לבזות את ערכי הלאום של המדינה. והדבר השני, אני חושבת שאנחנו צריכים להבין שיש קשר הדוק בכל תחומי החיים שלנו. אם אנחנו מרשים את זה בספורט באופן שיטתי וקבוע, אנחנו מרשים את זה בבתי ספר באופן שיטתי וקבוע. אני לא יודעת למה אנחנו מתפלים שבעת מלחמה. והדבר האחרון שאני אגיד, יש לנו כבר שנים שגם חברי כנסת במדינת ישראל עושים את זה. ואנחנו רואים שהם לא משלמים מחיר. בין אם הם יהודים או ערבים אגב, לא משלמים מחיר. אם הם לא נאמנים למדינה, לא מכבדים את השבועה שהם נשבעים אליה כשהם נבחרים, אנחנו לא נתפלא כשאנחנו רואים את זה בבתי הספר בין הילדים. לבין... ארצות הברית, ערש הדמוקרטיה, אוי ואבוי, מי יהיו שם מקרים מהסוג הזה. יש שם פטריוטיות וכיבוד מלא. לחלוטין, חברי קונגרס וחברי סנאט יהיו מושעים בו ברגע. ואנחנו היום הילה, צריכים לשים לזה קץ. באמת, לא רק בגלל שזה סכנין, וסכנין זה לא פעם ראשונה אגב. בסדר, זה לא פעם ראשונה, אבל צריך... נפו.
כן. צודקת ב-100%. התפיסה, הקונספציה של ההכלה היא לא רק בתחום המבצעי. נכון. היא בחיים שלנו בכלל. אנחנו עם שאיבד במובנים מסוימים את גאוותו לאורך שנים. וזה הלך וחלחל בכל תחומי החיים שלנו. צריך להתחיל לשים לדבר הזה. זה לא עניין של חופש הביטוי בכלל. אם אנחנו חפצי חיים, אם אנחנו רוצים לרכוש כבוד לעצמנו, לסמלים שלנו, אנחנו יכולים לאכוף את זה. והגיע הזמן באמת לאכוף את זה. חייבים. אני חושבת שאיבד את הדרך ואת הערכים. עכשיו, דווקא בתוך המלחמה, גילינו אוכלוסיות שלמות שמחוברות לדרך ולערכים, והן נותנות לנו את התקווה ואת ה... מסלול הנכון להתחבר אליו, את ה-GPS של המצפן והמצפון להתחבר אליהם.